הקיפאון המדיני ותרפוד כל יוזמה מדינית על ידי ממשלת ישראל הובילו מאות ישראלים לפנות לחברי פרלמנטים שונים בעולם כדי שיצביעו בעד ההכרה ובעד קריאה לממשלתם להכיר רשמית במדינת פלסטין. 360 חתימות נאספו ונשלחו לפרלמנט הבריטי, 550 חתימות נאספו בקריאה לפרלמנט של ספרד, 660 לפרלמנטים של דנמרק ושל אירלנד. המספר הולך וגדל מיום ליום ובקרוב יהיו מדינות נוספות. בכנס של ארגוני השלום שהתקיים לאחרונה בנווה שלום וואחת אל סלאם, שמענו את דוקטור אלון ליאל, מי שהיה שגריר ישראל ומנכ״ל משרד החוץ, מתבטא בנושא. לפני כשבועיים נוצרה הזדמנות. הייתי באוקספורד, שמעתי שהפרלמנט הבריטי עומד להצביע על הכרה בפלסטין. היה שם איזשהו לורד מהליברל דמוקרטים. אמרתי לו שלדעתי ההצבעה הזאת היא קריטית, משום ש... היא תחליט אם ההתחלה השוודית תהפוך לאיזשהו גל, או שזה יעצר שם. אני מקבל ממנו אימייל שאומר, תשמע, הליברל דמוקרטים החליטו על הכרה בפלסטין להצביע בעד, אבל אנחנו לא בטוחים שזה יעבור, ראש הממשלה נגד, השמרנים נגד. מכתב שלכם יוכל מאוד לעזור. היינו צריכים להגיש את המכתב ביום ראשון ב-11 בבוקר, זה שבת רוב הזמן, וביום ראשון ב-11 בבוקר היו 363 ישראלים שחתמו על מכתב לפרלמנט הבריטי להכיר בפלסטין. קודם כל הבריטים היו עמומים. אני לא יכול לתאר לכם איזה אפקט היה למכתב הזה. בדיון עצמו, 5 שעות דיון, מספר חברי פרלמנט הקריאו את המכתב הזה. מישהו פה זוכר מה הייתה התוצאה? 274 נגד 12. מה שאנחנו מתכוונים לעשות, ואני יודע שיש פה אנשים שחתמו על המכתב, זה כל פרלמנט שידון בזה בחודשים הקרובים, והגל צריך להיות בחודשים הקרובים, יקבל מאיתנו מכתב. להצטרפות באמצעות חתימה על המכתב לפרלמנטים, בקרו באתר עצומה, בדף שכותרתו תומכים בקריאת פרלמנטים להכרה במדינה פלסטינית.